שלום לכם. הטענה שאני רוצה להוכיח הפעם היא מה שהזכרתי בסוף הפעם הקודמת. אם A היא המטריצה המייצגת של גרף, אז הכניסה ה-ij בחזקה ה-nית של A שווה למספר המסלולים מאורך n בדיוק מהצומת I לצומת J בגרף. שימו לב שטרם הגדרתי פורמלית מה זו בעצם חזקה nית של מטריצה, אז בואו נעשה את זה עכשיו, נגדיר אותה אינדוקטיבית. מקרה הבסיס שלנו הוא n שווה 0. במקרה הזה אפשר לשאול את עצמנו, כמה מסלולים מאורך 0 יש מהצומת I לצומת J? בדרך כלל מסלול דורש לבצע לפחות צעד אחד, אז יהיו 0 מסלולים. אבל אם I שווה ל-J, אז המסלול הריק שבו אין צעדים יהיה מסלול חוקי, ואז התשובה היא 1. כלומר, A בחזקת 0 מוגדרת להיות מטריצה שבה יש 1 על האלכסון הראשי ו0 בכל מקום אחר. יש למטריצה הזו שם, מטריצת היחידה. יש לה את התכונה הנחמדה, שאם כופלים אותה במטריצה אחרת כלשהי, מקבלים את המטריצה האחרת הזו, כמו כפל באחד במספרים רגילים. עכשיו, אפשר להגדיר את A בחזקת n בתור המכפלה של A ב-A בחזקת n פחות 1. זו הגדרה אינדוקטיבית שעובדת לכל n גדול מ-0. עכשיו, בואו נוכיח את הטענה על מספר המסלולים, ונעשה את זה באינדוקציה על n. ראשית, הנימוק שנתתי קודם לגבי a בחזקת 0, הראה שהטענה אכן נכונה לגביה. אז יש לנו את בסיס האינדוקציה. כעת, נניח באינדוקציה שהכניסה ה-ij בחזקה ה-n פחות 1ית של a שווה למספר המסלולים מהצומת I לצומת J מאורך n פחות 1, וזה לכל ij. עכשיו נוכיח את זה עבור החזקה ה-nית של A. ההוכחה תהיה על פי אותו רעיון שראינו בפעם הקודמת עבור דוגמה ספציפית. אנחנו בסך הכל הולכים להשתמש בעיקרון החיבור ועיקרון הכפל שלמדנו אי שם כשהתחלנו לדבר על קומבינטוריקה. הרעיון הוא פשוט. בואו נספור מסלולים מ-I אל J על בסיס הצעד הראשון שלהם. על פי עיקרון החיבור, מספר המסלולים הכולל שווה למספר המסלולים שבהם הצעד הראשון הוא לצומת 1, ועוד המסלולים שבהם הצעד הראשון הוא לצומת 2, וכן הלאה. אז בואו ניקח K כלשהו בין 1 ו-N, ונשאל את עצמנו, כמה מסלולים בין I ו-J קיימים, שבהם הצעד הראשון הוא אל K? כאן עיקרון הכפל נכנס לפעולה. הרי כדי לבנות מסלול כזה, אנחנו צריכים לבחור שני דברים. ראשית, את הקשת שתעביר אותנו מ-I אל K. שנית, את המשך המסלול מ-K אל J. עיקרון הכפל אומר שמספר המסלולים הכולל יתקבל בתור מכפלה של הבחירות שיש לנו בשני הדברים הללו. אם כן, כמה קשתות אפשר לבחור שמעבירות אותנו מ-I אל K? זו בדיוק ההגדרה של הכניסה ה-i-kית במטריצה A שמייצגת את הגרף. כמו כן, כמה מסלולים יש לנו מהצומת K אל הצומת J? אנחנו רוצים אך ורק מסלולים שהאורך שלהם הוא בדיוק n פחות 1, כי ביצענו עד כה בדיוק צעד אחד, המעבר מ-I אל K. ובכן, הנחת האינדוקציה אומרת לנו בדיוק מה מספר המסלולים הזה. הוא שווה לכניסה kj במטריצה A בחזקת n פחות 1. ולכן, מעיקרון הכפל, מספר המסלולים מאורך n מ-I אל J, שבהם הצעד הראשון עובר דרך K, שווה למכפלה של שני הגורמים הללו. ולכן, מעיקרון החיבור, המספר הכולל של מסלולים מאורך n מ-I אל J, הוא סכום על כל המכפלות שמצאנו עבור K מ-1 עד n. והסכום הזה שווה, על פי ההגדרה של כפל מטריצות, לכניסה ה-ij במכפלה של A ב-A בחזקת n פחות 1. על פי ההגדרה של חזקת מטריצות שהצגתי, זה אומר שזו פשוט הכניסה ה-ij במטריצה A בחזקת n. וזה בדיוק מה שרציתי להוכיח. עכשיו אפשר לעצור לרגע ולשאול את עצמנו, בשביל מה כל זה היה טוב? ראשית, זה היה טוב כי זה מגניב. זה שילוב של שני תחומים במתמטיקה שנראים שונים זה מזה, והנה, יש ביניהם קשר עמוק.
אבל זה גם בעל משמעויות פרקטיות. כפל מטריצות הוא פעולה סטנדרטית. יש אלגוריתמים יעילים לביצוע שלו, ויש לו תמיכה יפה בספריות תוכנה. היכולת שלנו לתרגם בעיה כלשהי לכפל מטריצות היא תמיד תרומה מבורכת להתמודדות איתה. למעשה, קיבלנו פה שרשרת שלמה של דרכי התמודדות עם בעיות ספירה מסוימות. זוכרים שכשהתחלנו לדבר על מטריצה מייצגת, הראיתי דוגמה שהשתמשה במשהו שנקרא אוטומט? אוטומט הוא סוג של מודל חישובי שיודע לזהות מילים עם תכונות מסוימות. מה שראינו פה הוא שאם יש לנו קבוצה של מילים שאנחנו רוצים לדעת מה הגודל שלה, ואנחנו מסוגלים לתאר אותה בצורה כזו שמוכיחה שיש עבורה אוטומט, אז אנחנו מקבלים מיידית מהאוטומט הזה גרף, ובעיית ספירת המסלולים בגרף הזה מתורגמת לבעיית ספירת המילים שהאוטומט מזהה. את הבעיה הזו אפשר לפתור בעזרת המטריצה שמייצגת את הגרף הזה. יש לנו פה שרשרת של תחומים, מאוטומטים לגרפים למטריצות. בסוף השרשרת יש לנו פתרון יפה למגוון גדול של בעיות. בפעם הבאה ננסה להרחיב עוד קצת על איך ועד כמה אפשר לפתור את הבעיות הללו. להתראות.